עורך חכם. אגרות קודש, אגרת יוד ג'. האגרת נמצאת בעמוד נון זין. לכבוד כך וכך נרו יאיר. ועיין היטב באלף יום מן דחול, כי הם שבילי נהר דעה. והיינו דכאמר שמואל, נהירין לי שבילי דשמיה, בבחינת שבת, כשבילי נהר דעה. מבחינת יומין דחול, כלומר מי שלא טרח בערב שבת, מהיכן יאכל בשבת? ואם כן, כל האורות בשבת נערכים באורות שמרוויחים ביומין דחול, שזה סוד אלף יומין דחול. וזה יובן הפסוק בו אל פרו, והוא סוד השכינה הקדושה בהתגלות, מלשון הוא פרה את ראש האישה. כמו שנדבר בזוהר, והעניין שבמידה שבני ישראל חשבו שמצרים מעבידים אותם ומטרידים אותם מעבדות השם, באותה מידה היו באמת בגלות מצרים. וכל הטרחה של הגואל לא הייתה אלא לגלות להם שאין כאן כוח אחר מעורב. ואני הוא ולא שליח, כי אין שום כוח זולתו, שזה היה באמת אור הגאולה, כמו שמבואר בהגדה לפסח. וזה קצת קשה. אם מישהו לא יודע שהוא בגלות מצרים, האם הוא לא בגלות? אומר לנו שרק במידה שבן אדם, או במידה שהם חשבו שמצרים מעבידים אותם, אז הם היו בגלות. ויש להבין את זה היטב, מכיוון שאדם לא יהיה בגלות אם לא נדמה לו שהגוף מכריח אותו לעבוד. אבל האמת שהגוף לא מכריח אותך לעבוד. אז למה אתה עובד אם הגוף לא מכריח אותך? כי אתה באשליה כזאת שהגוף מכריח אותך. שהרבה פעמים נדמה לנו שאי אפשר לעשות דברים מסוימים בחיים, כי נדמה לנו שמשהו מכריח אותנו לעשות פעולה או לא לעשות פעולה כזו או אחרת. יושבת נדמה לי בדרום אמריקה שהם מציירים עיגול סביבם בחול, ככה עיגול, הם לא יכולים לצאת מהעיגול. כוח עצום צריך לעשות כדי להוציא אותם מהעיגול הזה, ומשקיעים כוח ממש יותר מהטבע הרגל שלהם. ומישהו בא ומוחק קצת את העיגול, הכל משתחרר והם יכולים לצאת.
באמת העיגול הוא הבעיה? מה שציירו עיגול? לא. חשבו שהם משועבדים לזה. לא פעם יש לנו כל מיני פחדים לכל מיני דברים. וממה נובעים הפחדים האלה? אנחנו לא יודעים, אבל הם קיימים אצלנו. ונאמר שאנחנו ילדים קטנים ואנחנו אומרים, לא כדאי לפחד, הרי אין פה שום דבר. כמה אנשים פוחדים מהחושך? או כמה פעמים אנחנו פוחדים כדי לעמוד מול קהל ולדבר, או לעשות איזושהי פעולה שהיא לא רגילה. אפילו שאומרים לך, אף אחד לא מסתכל עליך, לא יקרה כלום, מה יכול לקרות? ובכל זאת אתה מרגיש מבפנים שמשהו עוצר אותך. מה זה המשהו הזה שעוצר? זה הגלות. לעתים אפילו זה דברים גשמיים. המחשבה שלך שיש לך הגבלה היא זו שמגבילה אותך. וזה העניין שאומר לנו פה. אם היינו יוצאים מהאשליה שהגוף, הרצון הגופני, הנקרא פרעה, רצון לקבל לעצמו, מגביל אותנו, והיינו מבינים, על ידי כך באופן ודאי, שאין עוד מלבדו, אז היינו בגאולה. מה עשה הגואל? הגואל זה הצד שבתוכנו, שנקרא צד הנשמה, צד האמונה. מה הוא מנסה לעשות? לתת לנו את ההרגש שאין עוד מלבדו. הוא הכוח היחיד, וכלפיו צריך לפעול. ואם תשאלו, נאמר שבן אדם הוא חילוני לגמרי. הוא אומר, מצרים משעבדים אותי? הרצון לגשמיות משעבד אותי? מה פתאום? אני בן אדם חופשי, יכול לעשות מה שבא לי. הפוך. מי שמשועבד, זה רק מי שחושב שהגשמיות משעבדת אותו. לא. השעבוד היא לא במה שאתה אומר שאתה חושב, אלא במה שאתה חושב באמת. כי איך אני יודע אם הגשמיות משעבדת אותי? אם אני מחויב לה או לא מחויב לה? אם אני מחויב לה, היא משעבדת אותי. יש אנשים שמשועבדים לאוכל. יש אנשים שמשועבדים לילדים שלהם. יש אנשים שמשועבדים לאישה שלהם. יש אנשים שמשועבדים לרמה הכלכלית שלהם. יש כאלה לדשא הירוק שלהם. לעסק שלהם. משועבדים. זה לא משנה מה הם אומרים שהם משועבדים אליו. משנה באמת למה הם משועבדים. אם הם היו תופסים שאין עוד מלבדו, אז הם היו נגאלים. כמו שבן אדם אומר, הדת, קשר עם הקדוש ברוך הוא, מאוד חשוב. כמה אתה נותן בשביל זה? יום גמגומים. זהו. זה מה שצריך לעשות. להבין שאין עוד מלבדו. וזה שנתן הקדוש ברוך הוא למשה בדיבור, בוא אל פרעה. כלומר, תייחד האמת שכל הביאה למלך מצרים אינו אלא לסוד פרעה. מה זה סוד פרעה? מלשון ופרה את ראש האישה.
זה פה. צריך לעשות בדיקה לאישה שבי. האם היא סתתה או לא סתתה? האם יש בה סטייה מתפיסת הבורא או לא? כי אם יש בה סטייה מתפיסת הבורא, והאישה שבי משועבדת לדבר זר, אז אני צריך, לא יכול להיוולד ממנה בן, היא תמות. הרצון לקבל שלה יתפח ויתפח ויתפח, והיא תמות. זה בועל פרו. כך נגלה את השכינה הקדושה. וזה שאמר, כי אני הכבדתי את ליבו. למען? שיתי אותותיי אלה בקרבו. אני גרמתי לו שהוא לא יסכים להודות, כי אם הוא יסכים להודות, אם בן אדם בקלות אומר, כן, אני מוכן לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אז לא באמת נפטרים ממנו, כי שקר קטן קשה לראות, שקר גדול קל לראות. גורמים לה, כן, לשתות מהמים המערערים, כדי שיהיה ברור, שתהיה בדיקה ברורה. נותנים לפרעה, מכבידים את ליבו, כדי שהרצון לקבל יגדל, ויהיה ברור שהרצון לקבל הזה משועבד, ממילא, למצב א', לבעל מנת להשפיע, כמו שכותב באות י' בהקדמת לספר הזה. כי ברוחניות אין אותיות, כמו שהערכתי מכבר בזה. וכל הפריה ורבייה שברוחניות שורה על האותיות הנשאבים מהחומריות דעולם הזה בסוד ובורא חושך. שאין כאן שום מוספה וחידוש, אלא בריאת החושך, שהוא מרכבה מותאמת לגלות האור כי טוב, ונמצא. שהשם יתברך בכבודו ועצמו, הכביד את ליבו. ולמה זה? כי לאותיות אני צריך. בשביל מה צריך לאותיות? להרבות את תפיסת הבורא שלי. להרבות את האור. אז מה זאת אומרת ברוחניות אין אותיות? רוצה לומר שברוחניות המתוקנת אין חסרונות בפני עצמם. ברגע שהאותיות מצורפות, או נאמר אפור, האותיות כשאינן מצורפות הן מראות חיסרון. אך בהיותן מצורפות הן מגלות את החוכמה. וברוחניות מתוקנת גילוי החוכמה לא מראה את החיסרון שבאות, אלא הפוך, אלא את היתרון הוא מראה. משהו שאותיות כחסרונות אין, אבל יש חוכמה מגולה. מדוע חוכמה מגולה? כי האותיות מצורפות. במה הן מצטרפות? בחלק הנשמה שבהן, ולכן אינם נחשבות לאותיות כדבר פרטי. אין חסרונות כדבר פרטי. זאת אומרת, אין שליטה של חיסרון בעולם, אלא החסרונות
הם חלק מהיתרון הגדול. החסרונות, הם עומדים פה כדי שיתגלה היתרון. כל הבעיה היא שאני לא מסכים שאין עוד מלבדו. אם אני מסכים שאין עוד מלבדו, אז אני ודאי מסכים לצרף אותיות, לגלות את החוכמה. מתי אני לא מצרף את האותיות? מתי אני מיילל שיש לי חסרונות? מתי? מתי שאני חושב שמצרים משעבדים אותי. נכון. ומה לא? מה אתה צריך לחשוב? שהכל זה הבורא. אין פה שום כוח אחר. אין עוד מלבדו. נכון. ברגע שאני חושב שהמצרי, דיינו החיסרון, הוא זה ששולט עליי. אבל אם המורה שולט עליי, והבורא נתן לי חיסרון, זה טוב. זה לא חיסרון, זה יתרון. כשאתה רואה בחיסרון שליטה שהוא שולט עליי, למשל אני רעב. אז אם אני חושב שהרעב שולט עליי, ולא המורה שולט עליי דרך הרעב, אז אני מנסה להילחם בחיסרון. אל תילחם בו. אין מה להילחם בחיסרון. שרק לאחד אותו לא בורא. הרי אתה לא יכול להעלים אותו. מתי אתה רוצה להעלים את החיסרון? כאשר אתה לא מייחס אותו לבורא. זאת אומרת, הצורה שבאמנת לקבל מה היא, כשאתה מייחס את החסרונות לדבר נפרד מהבורא. אבל אם הרצון לקבל מיוחס לבורא, ממילא אתה צריך לפעול איתו לבורא. ממילא אם הוא חלק מתפיסת הבורא שלך, הוא לא חסר. ממילא הלילה הופך להיות כולו יום. כשאתה חושב שלילה הוא נפרד מהיום ויש לו שליטה עצמית, פה מתחילה הטעות. אז למה בן אדם מיילל? אז אם אני מרגיש חיסרון שהוא בא מהבורא, ואני מרגיש עם זה רע, מה זה אומר? שאני לא מרגיש שזה בא מהבורא. זה לא יכול להיות. הבורא זה נקרא הטוב והמטיב. כשהטוב והמטיב נותן לי משהו, אני יכול להרגיש שזה רע? לא יכול להיות. אז אם אני מרגיש רע, זאת אומרת זה לא בא מהבורא. ואם אני מרגיש טוב, זה אומר שזה בא מהבורא? לא הכרח. אבל אם אני מרגיש רע, זה לא בא מהבורא. זאת אומרת שיחסתי את זה אליי ולא אל הבורא. אם אני מרגיש שנאה, זה לא בהכרח מגיע מהבורא. למדנו בשבת הפוך. שאפילו הנאה של רוצח זה מגיע מהבורא. בכל הנאה יש משהו מהבורא. אבל זה לא אומר שאין עוד הרבה זבל. אפשר לשים סוכר בהרבה זבל. ולהגיד שהזבל הוא מתוק. הצד של הסוכר בא מהבורא. אבל הזבל הזה לא בא מהבורא, הוא בא מתפיסת הנברא, שהדבר לא משוייך לבורא. ולכן בסופו של דבר הוא סובל. מהי תפיסת הנברא שלא בא מהבורא? תפיסת הגוף, ולא תפיסת הנשמה. הרצון לקבל לעצמו. הוא מביא את כל הבעיות, את כל החסרונות, את כל האותיות בחיים. איך בן אדם יוצא מהתפיסה שלה, שנמצא בתוך המעגל והוא לא יכול לצאת, ומבין שזה מחיק בקלות? מה הדרך לצאת מהמעגל הזה? מהמעגל הזה שתופס אותנו, שאני אומר בסדר, הסכמתי, אני מסכים. אני טמבל, אני אין לי שכל, אני לא מבין, אני רק רצון לקבל לעצמי, אני בן אדם רע, טוב, איך יוצאים מזה? אני רוצה לצאת מזה. הנה, בוא, קח אותי, תעשה איתי מה שאתה רוצה, תוציא אותי מזה. תרביץ לי, תירה בי, תמרות לי את השערות, תשרוט אותי, תוציא אותי מזה, די, אני מוכן, הכל תעשה. מה צריך לעשות? רק דבר אחד יכול לעזור לנו. מה יכול לעזור? תפילה. רק תפילה לבורא. לנו אין כוח לבד לצאת. רק הבורא יכול להוציא אותנו. הוא יכול. טוב, תוציא.
מה אתה רוצה ממני אז? אמר לו, אני אוציא אותך רק אם אתה תרצה לצאת. מה אני יכול לעשות? רק לרצות לצאת. אני רק צריך להראות שאני רוצה לצאת. כי תפילה אמיתית יכולה להיות רק מרום כדליבה. ורק אם אני ארצה באמת לצאת, אז יש סיכוי שהוא יוציא אותי. אם הוא ירצה. לכן, אין אתה רשאי להיבטל ממנו. לא עליך מלאכה לגמור. הבורא יוציא אותך, הוא ייתן לך את הכלים להשפעה. הוא ייתן לך את תפיסת הבורא. הוא יגאל אותך. אבל מה אתה צריך לעשות? ואתה לשבתם אל האלוקים. אתה צריך להביא את עצמך להרגש שהשעבוד הוא קשה לך מנסות. שלמלא הגאולה, טוב לי מותי מחיי. אבל אתה צריך להרגיש את זה. ממה בא ההרגש? ההרגש בא מחשיבות. אם אתה מחשיב את הדבר, אתה מחשיב את הדבר, כאשר אתה פועל כדי להשיג אותו. לכן אתה צריך לפעול כדי להשיג את הגאולה הזאת. לעשות כל מה שביכולתך לעשות. מעל הטבע. ולא פעם, כמה שאתה עושה, גורמים לך עוד ניסיון ועוד ניסיון. עד שאומרים לך, לתת את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. ואתה צריך ללכת לאירור הזה של לירת הרוממות, ושמה להקריב את האנוכיות שלך. כמה מהאנוכיות להקריב? עולה תמימה, הכל להשם. שם הניסיון האמיתי. מביאים אותך למצב בלתי אפשרי. אומר, אתה יכול לתת 100 שקל? כן, טוב, 200. אתה עצמך כולך, וגם לא מספיק. טוב, בסדר, קח את כולי. לא, לא, אבל אני רוצה שתחתור את עצמך חלק חלק. מה עוד? וגם תשרוף אותו חלק חלק. מה עוד? שים עליו שמן לפני שאתה שורף. מה עוד אתה רוצה? ולעד שישרף. תשים ספוגים ממים גם. שלא תשרף מהר גם. מה, רוצים לתת לנו לסבול? מה פתאום? חד ושלום. רק רוצים שתהיה לנו השתוקקות מספיק חזקה למען שיטי אותותה ילד בקרבו. וזה עניין למען שיטי אותותי וכו'. למען תספר לבנך, לבן מנך. וידעתם כי אני השם, כי אני הוויה, משפיע, פירוש, שאחר שתקבלו האותיות. כלומר, שתבינו שאנוכי נתתי והטרחתי בעדכם, בסוד, אל תסורו מאחרי וכו'. כי תקיימו היטב את האחוריים לי, לשמי, ואז תעשה השפע את שלה, ותמלא את האותיות, ויהפכו המידות להיות ספירות, מהמילה מאירות. כי תרם המילואים נקראים מידות, אנשי מידות, ובמילואם לטובה נקראים ספירות, ספיריות, שמאירים לעולם, מסוף העולם ועד סופו. זה סוד, הוא למען תספר. מה זה למען תספר? למען תאיר, למען תגרום לכך שהאותיות על ידי הצירוף שלהם יאירו את החוכמה. כל זה אני צריך בשביל לסוף דבר. מה החוכמה הגדולה? וידעתם כי אני הוויה. ולא שליח. שזה סוד שער הנון, שאין לו דרך להתגלות זולת בהקדם ממתת פנים, טהור וטמא. בזה לעומת זה. צדיק ממתת לפני רשע.
מסקנה מכל זה? שזה תהליך. וראיית האותיות זה רק תהליך בשביל להפיק ממנה את החוכמה. כמו שלומדים אותיות. א', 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 ב', וכן הלאה. עד שלומדים לצרף את החוכמה, את האותיות.